אז אני בחרתי ככה להביא אליכם את המחקר שלי, שכרגע הסתיים, אבל יהיה לו גם איזשהו מחקר המשך. מטופלים ומטופלות שמשתפים בחוויה רוחנית בטיפול בפסיכותרפיה. חשוב לי להגיד שקראתי לזה חוויה רוחנית, מכיוון ש... אני מתמקדת מתוך אוסף החוויות הרוחניות, אני מתמקדת בחוויה אחת ספציפית של זיכרון מגלגולי חיים קודמים. כאשר אני באופן אישי מגיעה מתרגול מאוד מאוד ארוך של הרבה מאוד שנים של מדיטציה וכל מיני חוויות רוחניות נקרו בדרכי. במקביל, הייתי המון המון שנים בטיפול פסיכותרפי רגיל, ואיכשהו שני הערוצים האלו מעולם לא התאחדו, והיה באיזשהו מקום חיץ ביניהם. וחשוב היה לי להבין את המקורות של הפער הזה והחיץ הזה. ואכן אני התמקדתי בחוויה אחת, יש בעצם 15 חוויות אנומליות, חוויות שהן חוויות של איזושהי חריגה מהחוויה בהכרה, איך אני אגדיר את זה, חוויות שהן חורגות מהחוויות שאנחנו נתקלים בהן ביום-יום שלנו, אז זיכרון מגלגולי חיים קודמים היא אחת מאותן חוויות רוחניות, חוויות מיסטיות, יכולות להיות חוויות אנומליות, NDE, Near Death Experience, יכול להיות אחת מהחוויות האלה, וגם זיכרון מגלגולי חיים קודמים. השיתוף בחוויות של זיכרון מגלגולי חיים קודמים לא קיים היום מחקר שמדבר על השיתוף של החוויה הזאת בתוך פסיכותרפיה קונבנציונלית בעולם. יש מחקר לגבי חוויות אנומליות אחרות, אבל לא לגבי זיכרון מגלגולי חיים קודמים. והמחקר התמקד בנקודת המבט של המטופל והמטופלת, וגם את הנקודת המבט הזו אין לנו היום במחקר. יש מחקר שמדבר על המטפלים והיכולת שלהם להכיל חוויות כאלה. אז שאלת המחקר מורכבת מכמה שאלות. הראשונה היא מה המשמעות החוויות האלה למטופלים ולמטופלות עצמם. אני באופן אישי נסעתי לוולנסיה בספרד כדי לעבור היפנוזה, היפנוזה שנקראת PLT, Past Life Therapy, שהכוונה שלה היום בארץ באופן פורמלי לא חוקי לעשות היפנוזה לגלגולי חיים קודמים. אז אני נאלצתי במסגרת המחקר, היה לי מאוד כיף לנסוע לוולנסיה ולעבור את החוויה הזו, כדי באמת להבין מה אני הולכת לשמוע בצורה הרבה יותר קרובה לחוויה של אותם משתתפים. אבל אני מספרת במחקר על ההטיות שלי או על הניסיון שלי, אבל אני לא אביא את זה היום בהצגה שיש לנו. האם המטופלים האלו שאני אפגוש במסגרת המחקר שיתפו במהלך הטיפול את החוויה הזו, והאם הם בכלל הצליחו, האם הם הצליחו לשתף ומה גרם להם להחליט אם כן או לא? ואם הם שיתפו, כיצד החוויות האלה עובדו במסגרת הטיפול? ושאלה שעלתה באופן בהתהוותו של המחקר, הייתה מה משאלת ליבם בהקשר הזה של טיפול. זאת לא שאלה שהגעתי איתה, זאת שאלה שצמחה מתוך המחקר עצמו. אז 15 משתתפים השתתפו במחקר הזה. תמיד זאת שאלה, מהי נקודת הרוויה במחקר פנומנולוגי, מחקר איכותני, וגיליתי ש-15 זה המספר שהגיע לנקודת הרוויה. היו הרבה יותר שפנו,
ואם הייתה לי אפשרות, אולי בהמשך אני יכולה לחזור לעוד, ואולי גם להרחיב את הממצאים. הם היו בטיפול פסיכותרפי קונבנציונלי, כשהזיכרון הזה התעורר, או שהם היו אחרי שהזיכרון התעורר, הם הגיעו לטיפול. עכשיו, חשוב לי להגיד שהזיכרונות האלה מתעוררים מכל מיני צורות, דרך היפנוזה כמו שאני עברתי, דרך מדיטציה, דרך דמיון מודרך, זה יכול להיות באופן ספונטני, זה יכול להיות דרך תקשור, זה יכול להיות דרך חומרים משני תודעה. ההישענות שלי היא על, על אותם אמירות של אותם משתתפים שהם חוו את הזיכרון הזה והם יודעים לספר עליו. ה-15 משתתפים האלו סך הכל טיפלו אצל 27 פסיכותרפיסטים, כאשר פסיכותרפיסט קונבנציונלי הוא אחד מתוך הרשימה של פסיכולוג או פסיכולוגית קלינית, עבודה סוציאלית קלינית, פסיכיאטריה ופסיכותרפיה שנלמדת במוסדות מוכרים. כאשר פסיכותרפיסט יכול כמובן להגיע עם תואר שני קליני. וזה אומר שבממוצע אותם מטופלים היו בכמעט שני טיפולים לאורך הזמן הזה, טיפולים ארוכי טווח. הם לא היו בטיפולים האלה במקביל, הם פשוט היו, הם טופלו ואחר כך בטיפול אחד הטיפול הסתיים והם היו בטיפול נוסף. הגיל של המשתתפים נע בין 26 עד 69, כאשר הממוצע היה 43. הם הגיעו מתוך עבודה סוציאלית, טיפולי גוף נפש, ריפוי בעיסוק, היה גם מהנדס, היה גם מדעי המחשב, שיווק, חלק בפארמה, ממש משלח יד מגוון, לא היה אחד, היו אולי שניים שהיה להם את אותו מקצוע. וגם המצב המשפחתי שהם הגיעו ממנו היה מאוד מגוון, נשואים ילדים, רווקים, נשואים ללא ילדים, גרושות, גרושים ורווקים עם ילדים. ובעצם האוכלוסייה מאוד מאוד מגוונת, אני כן אגיד שהיו יותר משתתפות ממשתתפים. ואני כבר למדתי שבמחקרים בפסיכולוגיה זאת הנטייה. הנטייה היא שיש יותר נשים במחקרים איכותניים, אלא אם כן זה מתמקד במגדר מסוים. המתודה, אז אני כמובן ראיינתי רעיונות עומק שעסקו בביוגרפיה של המשתתף, סיפור חייו כפי שהוא מציג אותו, השיתוף בזיכרון מגלגול חיים קודם ואיך זה היה, איך זה נחווה, דרך איזו שיטה, גם את סוג הטיפול שהם היו במהלך החוויה ואחריה, הם שיתפו במלוא הטיפול בחלקים בהתחלה שלו, לפי מה שהם זכרו בתהליך הטיפולי, וגם במטרות הטיפוליות שלא בהכרח הם היו קשורות לחוויה שאני חקרתי. וכל אחד מהם, בהתחלה זה התחיל מהכמה המרואיינים הראשונים שהביאו את משאלת ליבם, לאט לאט הבנתי שזה חלק משאלת המחקר, אז המרואיינים האחרונים כבר נשאלו לגבי השאלה הזו. אחר כך בוצע תמלול, קריאה רקורסיבית של החומר, והתגבשות התמות המרכזיות שאני רוצה להציג לכם. אז הממצאים. פחות ממחצית מהמטופלים שיתפו את המטפלות והמטפלים שלהם בחוויה. זה דבר שמאוד הפתיע אותי. אנחנו מדברים על טיפולים ארוכי טווח מעל שנה, ומבין אלו שכן שיתפו, רק מחצית מהטיפולים הם עברו עיבוד מיטיב של החוויה. זאת אומרת, מתוך ה-27, רק מתוך בערך 13, בדיוק 13 טיפולים עברו עיבוד מיטיב. סליחה. מתוך הטיפולים האלה, מתוך ה-13 טיפולים שבהם כן שיתפו בחוויה, מתוכם בשבעה עברו עיבוד מיטיב. זאת אומרת, מסך כל ה-27 טיפולים, רק בשבעה טיפולים דיווחו שהיה עיבוד מיטיב של החוויה. מה שלא אמרתי בהתחלה, ושמאוד מאוד
חשוב לי להגיד זה שהמחקר הזה יש לו גם השלכות על, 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 על הכשרה בטיפול. אני אולי קצת אגיע לזה גם בסוף, מכיוון שמתוך המחקר צומחת ועולה סוגיה שקשורה למהי בכלל החוויה הזאת, מהי המשמעות שלה בתוך העולם של האדם. אז זאת הייתה השאלה, ואני רוצה לצטט שניים מתוך מתוך הרעיונות, קצת יבהירו את מה שעלה בתמות המרכזיות. אז אני רוצה לצטט את מיה, שאמרה שמלא חלקים אני זוכרת לפרטי פרטים, כמו שאני לא זוכרת אף יום בחיי. ויעל, כמובן שמות בדויים, אמר שהמקום הרוחני הזה, וההבנה שיש אוזן קשבת ועין פקוחה, אני לא לבד, מה שלא יהיה. זאת אומרת, כשהם תיארו את החוויה, סביב החוויה הזו, הייתה קודם כל ירידה של טונציה, כמו שאני עכשיו, הייתה איזושהי ירידה, איזושהי רגיעה כזו, שהם שיתפו לגבי החוויה, ועלו מהם המון המון אמירות שקשורות למשמעות של החוויה. הדברים המרכזיים מדברים על חוויה עוצמתית ובעלת השפעה גדולה בחיים שלהם, משמעות משנה חיים עבורם, ידיעה פנימית וודאית החזקה שמה שהם חוו הוא הדבר האמיתי, זאת אומרת שלא ניתן לערער על החוויה הזו, ועלו הרבה מאוד תובנות שהם לא לבד, שסוגרים מעגל, שיש פה ריפוי. החוויה עבורם הייתה חוויה מרפאת. השאלה השנייה שאלתה זה האם לשתף את החוויה הזו במסגרת הטיפול. אני רוצה להביא את אחד הציטוטים החזקים שעלו סביב השאלה הזאת לגבי השיתוף של סיוון, שאמרה, הפסיכותרפיסטית שלי תרצה לתת לי כדורים, נראה לי. אני חושבת שהיא תחשוב שאני משתגעת. אם הייתי יודעת איכשהו שהיא תן פתוחה לעולם הרוחניות וגלגולים וכל מה שקשור לזה, אז הייתי במפגש הראשון פותחת את זה ואת כל החוויות שחוויתי, כי זה חלק בלתי נפרד. זאת כמובן סיוון שלא שיתפה את הפסיכותרפיסטית שלה, שהייתה אצלה במשך 5 שנים, על החוויה שלה. התמות המרכזיות שעלו, שני הדברים המרכזיים שעלו סביב השאלה הזו על האם לשתף או לא, מדברים על הפחד מתיוג כמשוגעת, והדבר הנוסף הוא שעלתה חשיבות מאוד גדולה, גם עבור אלו ששיתפו וגם עבור אלו שלא שיתפו, בידיעת האמונות הרוחניות של המטפל. זאת סוגיה מאוד מעניינת. בעבר, ליה שנמצאת פה, שאלה אותי, אוקיי, אז הם לא... מעניין אותה מה המטופל שלהם מרגיש וחושב, אבל מה לגבי מטופל עם דיכאון, הוא לא מעניין אותו לדעת מה מטפל שלו חווה דיכאון? אז מסתבר שלא, שמטופל שמגיע עם דיכאון לקליניקה, לא כל כך רוצה לדעת אם המטפל שלו חווה או התנסה בדיכאון לאורך חייו, ומטופלים שמביאים חוויה כזו מאוד מאוד רוצים לדעת מה האמונות הרוחניות של המטפלים שלהם, ואנחנו ניגע בזה בסוף המצגת הזו. השאלה השלישית מדברת על תהליך העיבוד של החוויה בטיפול. אז רפאל אומר, והוא היה מאוד בוטה לעתים, אני חושב שניסינו להבין מאיפה אני באה בעולם הזה. ההבנה שאני מגיע ממקומות מאוד עמוקים, מאוד עתיקים, בהחלט חזקה אותי. עברתי הרבה גלגולים אחורה, אני כבר יודע את זה היום, לא התחלתי כאן מ-1973. וההבנה הזאת בהחלט מחזקת אותי, שהסיפור הגדול הוא הרבה הרבה יותר גדול מזה. היא מאוד עוזרת בהתמודדות של היום-יום, עם הילדים, עם האישה, עם העבודה, עם הפרנסה, עם הקורונה, עם כל השיט שמסביב. רפאל מבטא את המשמעות של החוויה, עיבוד, של החוויה הזו בטיפול, עד כמה היא עבורו מאפשרת להתמודד עם חיים. אז אני רוצה לעבור על מהו עיבוד לא מיטיב,
בתוך התהליך הטיפולי, הוא כולל פרשנות או אבחון שלא מתקפים את החוויה, כמו שאמרנו קודם לגבי תיוג כמשוגעת או אחד מהם, פערי השקפת עולם שמקשים על עיבוד החוויה, פה אנחנו גם מדברים על ההבנה של המטופל, שהמטפל שלו לא מחזיק באותה אמונה כמו שלו, עיבוד מיטיב כלל תיקוף, חוסר שיפוטיות, הקשבה, חיבור אל אני גבוה או לתודעה גבוהה, שזה היה גם ממצא מעניין, שאפשר להמשיך לגביו מחקר אחר, והתחושה של להיות חלק ממסע גדול יותר מהחיים עצמם, תחושה שניתנה תוך כדי העיבוד בטיפול. רגע, אופס, סליחה, יצאתי מהצגה? אתם רואים אותי בהצגה או שיצאתי? כן, אוקיי, אנחנו רואים את המסך שלך, אבל את צריכה לעשות קפיא, או עכשיו טוב. אוקיי, אתם רואים, אוקיי. אז רגע, אני אזיז אתכם, כי אני לא רואה, אוקיי. אז השאלת מחקר הרביעית הייתה, מה משאלות הלב של המטופלים בהקשר הזה? ואני רוצה להקריא את אחד המילים, זה במקרה הזה אמר עידן, שם בדוי, איפשהו אני מחפש עד היום את המקום שנותן מקום לשני הדברים האלה, אני לא מצאתי. השילוב הזה אומר שיהיה מקום שאני אוכל לשים בו על השולחן את שני העולמות האלה, וכשהוא אמר שני העולמות האלה, ההמשך של הציטוט שלא מובא לכאן הוא מדבר על העולם הנפש ועולם הרוח, והם כביכול סותרים כרגע. השילוב שאת חוקרת אותו הוא לא נגיש, כרגע לפחות להרבה אנשים. אז משאלת הלב של אותם משתתפים הייתה עיבוד אקטיבי והדדי של המטפל מתוך שותפות והיכרות עם החוויה, סקרנות וסקירת תובנות שעולות מהחוויה, בעצם סקירה משותפת, ושילוב של טיפול נפשי וטיפול רוחני, כמו תחת הכותרת פסיכותרפיה שמשלבת רוחניות. היו מרואיינים, משתתפים, שהרבה מהם שדיברו גם על זה שהם היו רוצים לדעת שזו פסיכותרפיה שמשלבת רוחניות, לפני שהם בוחרים לאיזה טיפול הם רוצים ללכת. אז פה אני מגיעה לשקף שבעיניי מתכתב עם הפאנל שלנו כולו, ומדבר על איך המחקר הזה מאתגר פרדיגמה מסורתית ביחסי מטפל מטופל. אז מבחינת המחקר שלי, כל נושא החשיפה העצמית והפתיחות של מטפלים ומטפלות היא שאלה מאוד מאוד גדולה, בכלל באופן כללי בטיפול. יש את קטרינה בראון שמדברת על זה הרבה מאוד, היא חקרה את הנושא של חשיפה עצמית של מטופלים והקשר שלהם לברית הטיפולית, והיא אומרת שיש גבול מאוד מאוד דק בין חשיפה עצמית מיטיבה, והיא לא מדברת על שקיפות, כי יש הבדל בין שקיפות לבין חשיפה עצמית כמובן, אבל יש הבדל, קו מאוד מאוד דק בין להיות המטפל הלא מסגיר את עצמו לבין המטפל החושפני. ועל הקו הזה אנחנו צריכים לשאול כמה שאלות. המחקר, אני לא מתכוונת כרגע כמובן לענות על השאלה הזאת, זאת שאלה שנשארת פתוחה, כי מה שמעלה המחקר הזה הוא את משאלות הלב, את החלקים האלו שלא עובדו במסגרת טיפול. רוב המטופלים לא הביאו את החוויה שלהם לאיבוד, ורוב המטופלים מייחסים לחוויה שלהם משמעות מאוד מאוד גדולה בחיים שלהם, והם מבקשים בעצם לדעת מה האמונה של המטפל שלהם, וכאשר המטפל לא מוסר שום דבר מהאזור הזה, הוא בעצם משאיר את המטופל בשתיקתו. אז זאת שאלה שעולה. דבר נוסף, העמקה בקשר הטיפולי וניתוח רחב, המטה-אנליסיס שעשו לגבי מחקרים איכותניים ב-2018,
הראה שבאופן, הם סקרו שם, אם אני לא טועה, לא הבאתי את זה לכאן, מעל 40 מחקרים שדיברו על חשיפה עצמית והקשר הטיפולי, הם הראו שהקשר הטיפולי מתהדק ככל שהחשיפה העצמית גדלה עד גבול מסוים כמובן, ואני רציתי להביא את זה כדי שאנחנו נראה שחשיפה עצמית צריכה להיעשות כמובן במינון, אבל כשמדברים על רוחניות, למטופל שלנו חשוב לדעת את זה, כדי שיוכל לחשוף את עצמו, בניגוד לחלקים אחרים, שאולי לאזורים אחרים, כמו דיכאון למשל, ששם אין חובה כזו. אז זה הסיכום שלי להצגת המחקר. בנוסף, חשוב לי להגיד שנושא ההכשרה הוא היום בחוסר, בהכשרה שמטפלים לגעת בחוויות כאלו. אני מעבירה יחד עם איה רייס, שהיא גם דוקטורנטית בחוג שלנו, קורס חדש של שילוב רוחניות בפסיכותרפיה, שניתן במסגרת התמחות לפסיכותרפיה אינטגרטיבית בתואר שני באוניברסיטת חיפה. זה קורס ראשון מסוגו בארץ. בעולם קנט פרגמנט פותח קורס מקוון והוציא עליו עכשיו מאמר חדש מ-2021. אין היום קורסים כאלה, זה הפעם הראשונה שאנחנו מעבירות אותו, ואני מאוד מקווה שמחקרים על שיתוף ושילוב חוויות רוחניות וגם מחקרים שנשמע בהמשך יוסיפו וילמדו מטפלים איך באמת לדעת עם חוויות האחרות האנומליות האלו במסגרת טיפול. אז תודה רבה גם למי שנמצא, לחברותיי לפאנל, לך בן, זהו.